פרשת השבוע, והיה כי תבוא אל הארץ, אשר אדוני אלוהיך נותן לך נחלה וירשת וישבת בה. רבי נשחי כותב, והיה כי, ידוע שעכשיו, בזמן הזה, אז שם השם זה יוד כה וו כה. יוד כה וו כה, גמטריה 26. לעתיד לבוא, ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. השם יהיה יוד כה, יוד כה. יהיה. יוד כה, יוד כה. יהיה השם אחד ושמו אחד. זה לעתיד לבוא. עכשיו, יוד כה וו כה. זה שם השם. לעתיד לבוא, יוד כה, יוד כה. בזמן הזה, אז אנחנו ככה בגלות, עוד ככה בצער. אין השם שלם ואין הכיסא שלם. אין השם שלם ואין הכיסא שלם. אבל לעתיד לבוא, יהיה השם אחד ושמו אחד. זה אומר, תראה, עכשיו זה והיה. עכשיו זה רק יוד כבב כן. לעתיד לבוא, יהיה כי. כי זה כמעט ראייה 30. אז והיה, היוד כבב כה, יהיה כי. זה יהיה כשתבוא אל הארץ, אשר השם אלוהיך נותן לך נחלה וירשת וישבת בה. זה יהיה לעתיד לבוא. ולקחת מראשית כל פרי האדמה אשר תביא מארצך, אשר השם אלוהיך נותן לך ושמת בתנא. והלכת אל המקום אשר יבחר השם אלוהיך לשכן שמו שם. האדם צריך לקחת את הראשית ממה שניתן לו, ולתת את זה לקדוש ברוך הוא. קח את מה ש... את הדבר המובחר, את הראשית. כוחי וראשית אוני, הכוח של האדם, ההתחלה, הכל הולך אחרי ההתחלה. טוב אחרי דבר מראשיתו. תיקח את הראשית הזאת ולקחת מראשית כל פרי האדמה, ותבוא תיתן את זה לקדוש ברוך הוא. תראו שגם, ככה אומר החידושי ערים, מצוות לא בטלות, אמנם אין לנו ביקורים בזמן הזה, אבל האדם יכול לתת את הראשית שלו, הוא יכול לתת לקדוש ברוך הוא. כמו, בן אדם שקם בבוקר, דבר ראשון, אתה הולך נותן לידיים. לפני שאתה הולך להתעסק בעסקים שלך, אתה נותן את הראשית שלך, אתה נותן לקדוש ברוך הוא. בן אדם קם, דבר ראשון, וישכם אברהם בבוקר, הולך להתפלל. אתה לא הולך לפני כן לעסקים, מסדר עסקאות, סוגר דברים. לפני כן, אתה נותן את הראשית שלך, את ההתחלה של היום שלך, אתה נותן דבר לקדוש ברוך הוא. אם את הראשית אתה נותן לקדוש ברוך הוא, אז כבר הכל הולך טוב, הכל הולך אחרי ההתחלה. זה דבר ידוע שאומרים שכשבן אדם קם בבוקר, הכל הולך אחרי ההתחלה. אם קמת טוב, כך אומרים בשם רב חיים מוולוז'ין, אם בן אדם קם מוקדם, הלך, כל היום זורם לו טוב. פעמים בן אדם קם ארצת שמאל, ואז כל היום פה נתקע, פה ככה, פה התעצבן על זה, פה התעצבנו עליו, פה... הכל הולך, זה שרשר, זה גלגל. הכל תלוי בחוליה הראשונה, איך היא הייתה. אם החוליה הראשונה הייתה טובה, הכל הולך אחריה. אם החוליה הראשונה הייתה ככה, ולקחת מראשית כל פרי האדמה, החכמה היא שבן אדם ייקח את הראשית, ואת הראשית הוא יעצב, את הראשית בה הוא ישקיע. זה לך פה האטום. וכן על זה הדרך. בן אדם שיודע בכל דבר ודבר, קח את הראשית, תנצל אותו. ליל שבת זה הזמן של כניסת שבת. את כניסת שבת תנצל טוב. את ההתחלה של היום תנצל טוב. אבל העניין הוא שבן אדם לוקח את הראשית. אתה מקריב את הראשית לקדוש ברוך הוא. את ההתחלה שלך אתה נותן לקדוש ברוך הוא. וענית ואמרת לפני השם אלוהיך. ארמי עובד אבי. וירד מצרימה. ויגור שם במתי מעט. ויהי שם וגוי גדול עצום ורב. אומר האנשך הקדוש, תשמעו איזה דבר פלא. ידוע, אסור לאדם לשנות בין לעשות אפליות בין הילדים. אתה עושה אפליות, אז זה מקנה, זה אומר למה, זה אומר ככה, ואז מתחיל קנאה ביניהם. אומרת הגמרא במסכת שבת בדף י', לעולם אל ישנה אדם בין הבנים, שבשביל משקל שני סלעים מילת, נתגלגל הדבר וירדו אבותינו למצרים. יעקב הנה עשה ליוסף ועשה לו קטונת פסים. בשביל זה ויקנו בו אחיו, בשביל זה הם רצו להרוג אותו, הגיע הדבר שמכרו אותו. בשביל זה נתגלגל הדבר וירדו אבותינו למצרים. כל זה קרה בגלל שקנאו, בגלל הויקנאו בו אחיו. אם לא היו מקנאים בו,
לא היו מוכרים אותו, לא היה מתגלגל כל הדבר. עכשיו, מתי כן מותר לאבא להפלות בין הבנים? כשזה בן בכור. כשבן בכור, התורה אמרה, כי את הבכור בן השנואה יקיר, לתת לו פי שניים בכל אשר ימצא לו, כי הוא ראשית עונו, לא משפט הבכורה, זה מה שלמדנו בפרשה הקודמת. בכור מותר. יוצא עכשיו ככה. למעשה, מי שגרם לזה שירדו אבותינו למצרים, זה לא יעקב אבינו שעשה אפליה בין הבנים, זה לבן הארמי. למה? כי ללבן היו שתי בנות, רחל ולאה. יעקב עבד בשביל רחל, אבל לבן החליף לו. אם הוא לא היה מחליף, אז הוא היה לוקח קודם את רחל, יוסף היה הבכור. אם יעקב היה עושה קטונת נשים ליוסף, האחים לא היו מקנים בו, הוא בכור. מי גרם לזה שיעקב עשה ליוסף והאחים קינאו בו? לבן, שהוא החליף לו את הבנות, ואז יוצא שלאה הייתה גדולה, היא נישאת קודם, ראובן הבכור, ואז כשהוא עשה לקטונת פסים, אז קינאו בו האחים. אז אומר, זה מה שהפסוק אומר, ארמי, זה לבן הארמי, הוא עובד אבי, הוא שיקר על אבא שלי, על יעקב אבינו, ובשביל זה וירדו אבותינו מצרים, אז זה מה שגרם. זה החשבון שאומר האנשך הקדוש. ונצעק אל השם אלוהי אבותינו, וישמע השם את קולנו, וירא את עונינו ואת עמלנו ואת לחצנו. ויוציאנו השם ממצרים, ביד חזקה, בזרוע נטויה, ובמורא גדול, ובאותות ובמופתים. כל הדברים האלו, בן אדם זוכר את החסדים והטובות שהקדוש ברוך הוא עושה לו. רגע, רגע. ויביאנו אל המקום הזה. ויתן לנו את הארץ הזאת, ארץ זבת חלב ודבש. אומר רש"י, ויביאנו אל המקום הזה, אומר רש"י, מה זה אל המקום הזה? אל המקום הזה. ויביאנו... ויביאנו אל המקום הזה. זה מי אומר? הבן אדם שמביא את הביקורים, בן אדם שמביא את הביקורים, הוא בא לכהן עם הסלסלה של הביקורים, רואה תאנה שביקרה מאחד משבעת המינים, תאנה, רימון, שם בסלסלה, עולה לבית המקדש, מביא לכהן. ואז כשהוא מביא לכהן, אז הוא אומר את כל הסדר הזה, ארמי עובד אבי, ואז הוא מתחיל להגיד את כל הדברים מההתחלה. זה ללמד לאדם דעת, שהאדם צריך להודות, כשבן אדם מודה לקדוש ברוך הוא, תודה לו גם על מה שהיה. יש דברים שאנחנו לא מודים להם, זה היה כבר לפני 20 שנה, זה היה לפני 30 שנה, מה זה משנה? אבל בן אדם, השם ישמור, הייתה לו איזו תאונה קשה, אם לא שהוא ניצל מהתאונה הזאת, ניצל, ברוך השם, יצא בלי פגע רע. טוב, אחרי 20 שנה, מה, תשכח את התאונה הזאת? תשכח להודות? הרי אם לא שהיו מצילים אותך מהתאונה הזאת, אז לא היה מגיע לטובה עכשיו שהקדוש ברוך הוא הביא לו. הוא חייב שם גם שעשה נרס במקום הזה? כן, הוא צריך להגיע כל מקום שהוא, כל פעם שהוא עבר שם, אז הוא צריך לברך, ברוך שעשה נרס במקום הזה, בשם המלכות. אבל טוב, זה בדרך אגב. ויביאנו למקום הזה, אומר רש"י, אל המקום הזה זה בית המקדש. ויתן לנו את הארץ הזאת, ארץ זבת חלב ודבש, אומר רש"י כמשמעו. השאלה הנשאלת, הפסוק היה צריך להגיד הפוך. ויביאנו למקום הזה, ויתן לנו את הארץ הזאת. מה הסדר היה? קודם כל הם באו לארץ, ואחר כך הוא הביא לנו, נתן לנו את בית המקדש. אז הבן איש חי, באדרת אליהו, אז הוא כותב שידוע שהקדוש ברוך הוא, אני השם שונא גזל בעולה. הקדוש ברוך הוא שונא גזל. אדם כי יקריב מכם קורבן להשם, למה כתוב אדם? כמו שהאדם הראשון הקריב, הוא לא הקריב מן הגזל, לא היה ממי לגזול, הכל היה שלו, היה בגן עדן. כמו שאדם הקריב לא מן הגזל, ככה גם אדם כי הקריב מכם קורבן להשם, אל תקריב מן הגזל. כי אני השם שונא גזל בעולה. הקדוש ברוך הוא מואס בגזל. לא קופה של עוונות, גזל מקטרג בראש. למה? יש אדם נותן צ'קים, ככה נותן. לפני יום הכיפורים, נותן פדיון, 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 אבל הכל זה עושק אשר עשק, או ריבית שהוא לקח מזה, מיהודי, אין בזה שום מצווה. זה עוד נהפך לו קטגור. זה... היה פעם איזה אדמו"ר אחד, ש...
ראה איזה עשיר אחד ביום הכיפורים, שהוא ככה מכה על חטא, והוא ידע שהעשיר הזה הוא מלווה בריבית ליהודים. אז הוא אמר לו, אתה כמו, עליך הנביא אמר, הנביא ישעיה אמר, על מת תוכו, עוד תוסיפו שרה. אמר לו, משל למה הדבר דומה? אדם אחד הלך, רצה לקנות בחנות של התבלינים, רצה לקנות תבלינים. בא למוכר, אומר לו, תביא לי מהתבלין הזה חצי קילו. תביא לי מהתבלינים האלו 200 גרם. הוא רואה שהמוכר לוקח שקית, ככה, בערך, פחות או יותר נכנס פה, נגיד, חצי קילו, וממלא בה. אז הוא אומר למוכר, אני ביקשתי ממך חצי קילו, חצי קילו קמח, או קילו קמח. מה אתה לוקח? השקית הזאת היא מכילה בדיוק, איך תסגור אותה אחר כך? אמר לו, תחכה, חכה רגע, תן לי למלות. הוא ממלא לו, כי הגיעה השקית ככה עד הסוף, ואז הוא נותן ככה כמה מכות בצד, ואז השקית ככה שוקעת, כל הזה שוקע, הנה, סוגר לו, כך בבקשה. זאת אומרת, יש כתה, שאתה מכה על חטא ביום הכיפורים, והריבית שלך שם עוד ממשיכה לתפוח, זה בשביל שיהיה מקום לעוד עבירות להיכנס, והעבירות הגיעו עד לפה, ואתה. אבל זה הנביא אמר, על מה תוקו? עוד תוסיף בשרה, אתם עוד מוסיפים עוד עבירות, על מה אתם מקים? בכל אופן, הקדוש ברוך הוא שונא גזל בעולם. עכשיו, אומות העולם, הם אומרים, ליסטים אתם, שכבשתם אותה אמנו. איפה? גבולות 67, כבשתם אותה אמנו, זה שלנו. תלכו אתם, אנחנו רוצים את המדינה שלנו, הארץ שלנו. בא האדם הזה, היהודי הזה, כשהוא מביא את הביקורים, והוא בא לקדוש ברוך הוא, אומר לכהן, והביאנו אל המקום הזה. הקדוש ברוך הוא הביא אותנו פה למקום הזה בשביל שאנחנו נקריב קורבנות. והרי מפה מוכח שהקדוש ברוך הוא שונא גזל בעולם. אז איך ייתכן שאנחנו הביא אותנו אל הארץ הזאת, ארץ זבת חלב ודבש? מוכח שהארץ היא שלו, להשם הארץ מלואה, והוא נתן לנו. וכשהקדוש ברוך הוא נותן מתנה, זה שלו, הוא יחליט למי לתת. אתה תקבע לו למי לתת? הרחיק אותם, הביא אותנו. גירש את הכנעני, יחיתי, האמורי, הפריזי, אלה כל אלה, גירש אותם, אחר כך הביא אותנו. רק מה? ידוע שהרבי יהודה הלוי זה היה, כשהוא הגיע לארץ ישראל, אז הוא בכה. אז הוא אמר, אני לא זוכר אם זה היה רבי יהודה הלוי או הרמב"ן, כמדומני שזה הרמב"ן, רבי משה בר נחמן. ואז הוא בכה והוא אמר, משל למה הדבר דומה? הוא אומר לכבשה, שהייתה מניקה והתינוקות שלה מתו, הכבשים הקטנים מתו, וכדי שזה לא יתייבש, שהעתינים שלה לא יתייבשו, אז לקחו כלב ונתנו לו לינק ממנה, אבל זה רק בשביל שהחלב לא יתייבש לגמרי, אז נתנו לכלב שינק. אז הוא אומר, ארץ ישראל, ארץ נחלת אבותינו, זה שלנו הארץ הזאת. רק מה? גלינו מארצנו, בעוונותינו הרבים, התרחקנו מעל אדמתנו. אז היו צריכים להביא לפה כמה, שקצת תנקו ממנה שלא תתייבש לגמרי. שהאדמה לא תשאר. כן, שהאדמה לא תשאר, אבל זה שלנו הארץ. אז אלה היו פה ככה משהו זמני, אלה בשר חמורים בשרם. בינתיים, רק בשביל שלא יתייבש לגמרי. אבל הכל שלנו. בשביל זה, והביאנו למקום הזה, קודם כל. תראה מארץ, מבית המקדש, תראה שארץ ישראל היא שלנו. כי אם לא, הקדוש ברוך הוא הרי שונא גזל, איך ייתכן נתן לנו? זה דבר אחד. דבר שני, המשנה אומרת במסכת סוטה, שמשחרב בית המקדש, אז ניטל טעם הפירות, ובטלה ארץ זבת חלב ודבש. מה שארץ ישראל הייתה ארץ זבת חלב ודבש, כל זה היה כשבית המקדש היה קיים. כשבית המקדש חרב, אל תשאל איפה זבת חלב ודבש. אין זבת חלב ודבש. כל הזכות וכל הכוח לזה שזה יהיה זבת חלב ודבש, זה בזכות בית המקדש, זה בזכות הקורבנות. ממילא זה מה שהפסוק אומר, ויביאנו אל המקום הזה, ובזכות המקום הזה ויתן לנו ארץ זבת חלב ודבש. אם יש את המקום הזה, אם יש בית המקדש, אז יש לך ארץ זבת חלב ודבש. אבל אם אין את המקום הזה, אז אין לך ארץ זבת חלב ודבש. אבל זה שני דברים, שני הפירושים האלו, אפשר ללמוד מזה מוסר השכל. לפני שאנחנו מכינים את עצמנו עוד שבועיים, פחות יום, אנחנו כבר עומדים ביום הדין הגדול והנורא. והאדם צריך להכין את עצמו למשפט. בן אדם שמכין את עצמו למשפט, אז הוא זוכה. בא עם עורך דין, בא עם סנגור טוב. בן אדם שמגיע מופתע,
בדרך כלל מההפתעות לא, לא נהנים. זה לא, זה לא הפתעות יום הולדת, זה לא... רק מה? כבר דיברנו על זה בשבוע שעבר. נו, מה נעשה? מדברים, יום הדין, יום הדין, באמת, אדם ירא וחרד, מי יודע, השם ישמור. נו, מה עושים? אני מפחד. נו, מה אני אעשה? עצם הפחד זה כבר ההכנה שאדם מכין את עצמו ליום הדין. וכמו שסיפרנו, על שני אנשים ברוסיה עשו אותה עבירה, שניהם עשו אותו הדבר. אחד היה ירא וחרד מיום הדין, מהמשפט שלו, והשני יושב בבית המשפט, מוציא מברשת, משחק את השערות שלו. את זה השופט זיכה, את השני שלח לגלות, לסיביר. אבל שניהם עשו אותו הדבר. למה את זה זיכית ואת זה חייבת? זה, אתה רואה שהוא ירא וחרד. זה לא ירא ולא חרד, יש לו עוד זמן לשחק את עצמו. טוב, אז אני אלמד אותו בדרך הקשה. אבל האדם שהוא ירא וחרד, אז הוא קיבל כבר את העונש שלו, מה אתה רוצה? הוא קיבל את העונש, הוא ירא וחרד. שמה אני צריך להביא עליו עונש? בשביל שיפחד? הוא כבר ירא ומפחד, הוא כבר מפחד. תעזוב אותו, מעביר ראשון ראשון. זה היראה שהאדם ירא. ובאמת, יש לזה אסמכתא מדברי רבנו יונה. כתוב שעל עוון חילול השם, אם יכופר לכם עוון הזה, עד תמותון. עוון של חילול השם לא מתכפר. עד יום המיטה. ככה הגמרא אומרת, במסכת יומא. ככה הרמב"ם פוסק להלכה. מחדש רבנו יונה, חידוש גדול. מה הכפרה ביום המיטה? מה הכפרה? יום המיטה, המיטה עצמה? אומר, לא המיטה עצמה. היראה שקודם המיטה. הפחד שאדם מפחד לפני המיטה, זה הכפרה שלו. אז סיפרנו מה שכתוב שהריזל שלח פעם את מערכו, את רבי חיים ויטל. שלח אותו להוציא איזה דיבוק בצפת. היה איזה איש אחד שנכנס אליו רוח רעה. ואז מערכו, האריזל אמר למערכו, תלך אליו ותדע לך שהוא שקרן גדול. הוא יחליף לך בשם, כי הם, אלה הרוחות הרעות, הם לא רוצים לצאת. זה צער בשבילהם. יצא, טוב, לא נאריך בזה. כי זה לא הנושא שלנו. אבל בכל אופן, הוא הגיע אליו, מערכו הגיע אליו. ומערכו שאל אותו, מאיפה הוא וזה, הגיע אליו, סיפר לו, הוא היה סוחר עשיר בטורקיה. והסוחר הזה, הוא סיפר לו שפעם אחת הוא שאל אותו, המערכו שאל אותו, למה לא חזרת בתשובה? הרי אם היית חוזר בתשובה, אז היו מקלים לו מהעונש שלו. אז הוא אמר לו שלא היה לו זמן לעשות תשובה. אז הוא אמר לו, ואפילו הרהור תשובה לא היה לך זמן לעשות? הרי אפילו הרהור תשובה, הרהור תשובה זה כבר פועל. הרהור תשובה לבד. הגמרא אומרת הרי במסכת קידושין, אדם רשע גמור. בא לאישה, אומר לה, הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל, על מנת שאני צדיק גמור. על מנת שאני, בתנאי שאני צדיק. אבל אני יודע, לפני שנייה ראיתי שהוא רצח מישהו. הרי זו מקודשת מספק. למה? שמא ירהר תשובה. אולי הוא עשה תשובה. זאת אומרת, אם היה ברור לי שהוא ירהר תשובה, אז היא הייתה מקודשת. אתם שומעים מה הוא עשה? הוא הרי לפני, לפני שנייה, אתה ראית שהוא רצח. בדם קר. אבל הוא ירהר תשובה. אם היה ברור לי שהוא ירהר תשובה, הקדוש ברוך הוא מקבל אותו. והיא הייתה מקודשת. רק אני לא יודע אם הוא ירהר תשובה או לא, אז היא מקודשת מספק. כן, מספק. בכל אופן, אז הוא אמר למערכו שהוא היה סוחר, והיה לו פעם שהוא היה צריך להביא סחורה. הפליג בים, הגיעו כבר לנמל, והתחילו להוריד את הסחורה, והספינה קיבלה מכה. והאונייה התחילה לטבוע. והיה עוד חדר מלא בסחורה, והספנים ככה מהר, מה שאפשר להציל מוציאים. הוא אומר, היה איזה חדר שלא הוציאו, אני טעיתי בערכה, הוא טעה בערכה, והוא חשב שהוא יצליח להוציא, והוא לא הוציא וטבע. אז אפילו הרהור תשובה הוא לא הצליח לעשות, ולכן הוא הגיע למעלה בלי תשובה. אבל בן אדם שמגיע עם תשובה, אין לך דבר העומד בפני התשובה, זה חסד גדול שהקדוש ברוך הוא עשה, הקדוש ברוך הוא מקדים רפואה למכה. הקדוש ברוך הוא הקדים, הנה הקדוש ברוך הוא עשה לנו את התשובה הזאת, כמו שאומר הבן איש חי. דבר שהאדם, דבר שהעולם לא יכול להתקיים בלעדיו, אז הקדוש ברוך הוא עשה אותו בשפע. דבר שהעולם יכול להתקיים, אז הוא עשה אותו קצת. תראה, אוויר אי אפשר להתקיים בלי זה. יש לך בשפע איפה שתלך בחינם. מים,
גם האדם לא יכול להתקיים, אבל לצום יום אחד אתה יכול, ככל. אז אתה צריך לשלם, על מים צריך לשלם, אבל גם יש בשפע, אבל צריך לשלם. תבועה יש כבר פחות. כל לא. בן אדם יכול להתקיים, בן אדם יכול להתקיים גם בלי זה. שתי מים, מים במסורה תשתה, בן אדם לא ימות. אומר, תראה, זהב, אתה לא צריך באיזה, יש קצת. כל דבר תראה, לפי הצורך הקדוש ברוך הוא נתן אותו. מה שהעולם צריך לו, אז הקדוש ברוך הוא נתן בשפע. הוא אומר, תשובה, העולם לא יכול להתקיים בלי זה. העולם לא יכול להתקיים בלי תשובה. הקדוש ברוך הוא נתן את התשובה. תשובה, מתי שאדם רוצה לחזור, יחזור. רק יש סגולה בימים האלה יותר. אז נחזור לעניין שלנו. שני הפירושים האלו, ויביאנו למקום הזה, ויתן לנו את הארץ הזאת, ארץ זבת חלב ודבש. דבר ראשון, בימים האלו, אנשים הרבה נותנים, רבים צדקות, אשרי עם ישראל. אבל אדם ייתן, שהאדם ייזהר בממון שלו, שהממון יהיה כשר. זה דבר אחד. דבר שני, ויביאנו למקום הזה, ויתן לנו את הארץ הזאת, ארץ זבת חלב ודבש. תדע לך, בזכות בית המקדש, אז יש לך את הארץ זבת חלב ודבש. והיום, בזמן הזה שחרב בית המקדש, אז אין לו לקדוש ברוך הוא בעולמו, אלא 400 של הלכה בלבד. תדע לך שבזכות ה-400 של ההלכה שאתה יושב ולומד, אז ויתן לנו את הארץ הזאת, ארץ זבת חלב ודבש. תדע לך שהקיום של האדם, כל מה שהוא מתקיים בעסקים שלו והכל, זה בזכות השעות שהוא מקדיש בשביל הקדוש ברוך הוא. כשאתה מקדיש לקדוש ברוך הוא, אז הקדוש ברוך הוא נותן לך כנגד. אבל אדם שהוא כל הזמן אומר לכשיפנה ישנה, לכשיפנה ישנה, לכשיפנה ישנה, הוא אף פעם לא מוצא פנאי, לא מוצא זמן. מספרים על החפץ חיים שפעם אחת הגיע לאיזה עיירה, הוא פגש שם יהודי. אז הוא שאל את היהודי, נו, מה נשמע, מה שלומך? אומר לו ליהודי, תגיד לי, מה עם קביעות עיתים לתורה? קבעת עיתים לתורה? אז הוא אמר לו, הרב, תראה, אני, יש לי פה איזה מקולת קטנה, אני רק אסיים את זה, אני אמצא פה איזה מישהו שיהיה זבן, שיהיה קופאי שימכור, ואז הכל יבוא על מקומו בשלום. אני מבטיח לרב, 10 שעות ממה אני אשב ילמד. אמר לו הרב, תיזהר שזה לא יהיה מה שחז"ל אמרו, אל תאמר לי כשיפנה ישנה שמה לא תיפנה. אומר החפץ חיים, עברתי באותה עיירה אחרי 25 שנה. שאלתי, מה עם פלוני? יו, פלוני, יש לו מפעל גדול. נכנסתי למפעל, שאלתי אותו, שלום עליך רבי פלוני. נו, איך העסקים? ברוך השם. איך הבריאות? האישה, הילדים? ברוך השם. מה עם הקביעות עיתים לתורה? הרב, אני לא מצאתי עוד מנהל המפעל, אני אמצא מישהו מנהל המפעל, אני אשב וילמד. אמר הרב, תראה מה זה 25 שנה, הוא אומר, כשיפנה ישנה. איפה תמצא פנאי? מתי ימצא בן אדם פנאי? אל תאמר לי כשיפנה ישנה. צריך לחטוף, תחטוף, תחטוף. גמרא מספרת על מרתה בת ביתוס. מרתה בת ביתוס הייתה מהעשירות בירושלים, בזמן החורבן. הגיע הזמן החורבן, היה רעב גדול, אלה הבריונים שם שרפו את הכל, שרפו את כל האוצרות. היו יכולים לחיות 21 שנה, היו יכולים לחיות עם האוצרות שהיה להם, אוצרות של תבועה, של עצים, של שמן. שרפו הכל בשביל, רצו לעשות מלחמה עם הרומאים. מרתה בת ביתוס שלחה את השליח שלה, את המשרת שלה, לך ותקנה לי לחם שעשוי, לחם סולד, לחם משובח, לא מה שעושים מהקליפות של הזה. שלחה אותו, נתנה לו כסף, הלך, אמרה לה, חזר, תראי, אין לחם שעשוי ככה מסולד, יש ככה משהו פשוט יותר, מקמח, לחם שחור. טוב, אמרה לו, טוב, אתה קונה לחם קמח, לחם שחור, תקנה, מה אתה רוצה שנגבע? הלך, עד שהגיע גם זה נגמר, נשאר הלחם הפשוט יותר, שרק פת קיבר. חזר וחזרה, אומר לה, תשמעי, אין לחם שחור, נשאר פת קיבר, טוב, תקנה פת קיבר, תלך תקנה. הלך גם הפת קיבר, זה נגמרה, והיא גבעה ברעב. זה בא ללמדנו המעשה הזה. בן אדם יחטוף מה שיש תיקח. אז אתה תגיד, מה שיהיה לפי סדר, זה לא יהיה בכלל. עד שזה גם זה ילך.
הגמרא אומרת במסכת ערובין, ונסיים. אמר לשמואל לרב יהודה, שיננה, תלמיד משונן, שמואל, רב יהודה היה תלמיד חריף, תלמיד משונן. שמואל אומר לו לרב יהודה, חטוף ואכול, חטוף ושתה. דאי עלמא דמי לבי אילולה, העולם הזה דומה לבי אילולה, דומה לחתונה. הרבה פירושים נאמרו בזה, זה 7-8 פירושים שמעתי על זה, אבל אחד מהפירושים שאומרים ככה, בן אדם מגיע לאיזה חתונה, יורד מירושלים, מגיע לבני ברק לאיזה חתונה, מגיע ככה ב-10, פוגש את החבר שלו, ואומר לנו מה נשמע וזה, בסדר, תגיד לי איפה אוחזים פה בחתונה, באיזה מנה ראשונה, שנייה, שלישית, אומר לו תראה, נמצאים פה עכשיו בין השניצל לתוספות, הוא אומר לו, לא מצא חן בעיניי, אני רוצה עכשיו שיביאו לי 100 לחם, 100, לא 100 לחם, 100 בר שהיה לפני הסעודה, אני רוצה קודם, הוא אומר לו, טיפש, אתה חושב שאתה ככה זה, קודם כל מה ששמים לך פה בצלחת, תיקח, אחרי זה, תפעיל קשרים במטבח, תן טיפ, משהו, התחילו לשווק לך עוד, אבל קודם כל מה שמונח תיקח, אחרי זה גם זה ילך, יש אדם אומר, רגע, טוב, אני מוכן לקבל ללמוד, אבל אני רוצה עכשיו להתחיל ללמוד ממסכת ברכות, גמרא רש"י תוספות מהרש"א על הסדר, ואני רוצה אחד מהראשונים לציון שיהיה חברותא שלי. מה אתה רוצה? מה עוד? קודם כל תחטוף מה שיש לך, אחר כך אתה מסדר, אתה מוצא מישהו, גם זו לטובה, מצוין, אבל לפני כן, חטוף ואכול, חטוף ושתה, די על מדם אלה בהילולה, העולם הזה דומה לחתונה, מה שהולך לא חוזרים, זהו. היום היה, מחר העתיד עדיין, והעבר אין. אין לך משהו, בן אדם צריך לחטוף, בן אדם צריך לקחת. אנחנו נמצאים שתי שבתות האחרונות של שנת תשע"ד, נשאר לנו, זה שתי שבתות האחרונות. מי שחכם יכול בשבתות האלו, יכול לתקן את כל השבתות שעברו. והקדוש ברוך הוא לא רק שהוא שוכח מה שהיה, אם בן אדם עשה שטויות בשבתות האלה, הקדוש ברוך הוא יזכור לך מה שעשית ויעשה לך מזה זכויות. כי זדונות נעשים לו כזכויות. מי שחכם, שתי שבתות האחרונות יש לנו. לא צריך לחכות לשבת האחרונה, תגיד שבת האחרונה של השנה, כדאי לנצל. למה לחכות לשבת האחרונה? ואם היא תתפספס, קח לך ספר, תמיד בן אדם אוהב ספר. הנה, שבת הזאת ושבת, ושבת הבאה. קח לך את השבתות האלו, תנצל. תוסיף לך עוד שעה של לימוד, עוד כמה פרקי תהילים, שאדם יעריך ככה עוד קצת, תייחס בסבר פנים יפות, יותר על המידה, אפילו שהוא קצת קשה לו. ותקצר נפש העם בדרך, אף על פי כן. ואז נזכה בעזרת השם לנצל את הימים האלו, נסיים, הכל הולך אחר החיתום, נחתום את השנה בטוב, נתחיל את השנה בטוב, הקדוש ברוך הוא יחדש עלינו את השנה לטובה ולברכה. אמן. אמן. הקשה אומר, זה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל לברך ולענות רע, לצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל, ויאדיר.